תן לי הר ואני מטפס עליו. תחפש משל אחר גם כן עוד מעט בשבילי. מרגיש כאילו חצות עכשיו. האמת היא שפחדתי שיהיה קר. בוזי, פחות צילומים, יותר עבודה. יאללה, עוד סבב אחד נגמר. הטרייספ שלי קצת פתאום גילה שהוא קיים. אני הולך לי הגב והכתפיים עכשיו מהסיום הזה של הלחיצה. יאללה, ביי. שאני הכי אוהב, להיכנס לפוך בצהריים, לצאת, להרביץ מקלחת חמה אחר הצהריים, סאז' על כל הגוף, ואז לעשות את החלק השני של היום.